איתך אני בוחר, איתך אני יודע שרק איתך אני חופשי. מזל טוב סבא, עד 120, אוהבים אותך. ואם אותך תשתנה, רק בריאות, כמו שאתה. תמיד כיף לנו לבוא לפה, ושאתם מארחים אותנו, ארוחות, כל זה. מזל טוב סבא, אני אוהבת אותך. זה עוד יום שישי, נושם את האוויר, האור והצל משחקים שוב תופסת. השולחן ערוך, תמונות ילדות על הקיר, שיירות לבנות חוזרות מבית כנסת, והריח הזה שזורק לי את הלב. דני, יום הולדת שמח, יום הולדת 80, עגול ויפה, שיהיה לך עשור חדש, מוצלח וטוב ומהנה עם חוויות חדשות. פנסיונר, דליה מפעילה אותך, תעסוק כל הזמן, שיהיה רק טוב, נחלים לך המון המון בריאות. מזל טוב אבא, גיל 80, גיל מכובד, שיהיה לך הרבה בריאות ועוד איזה כמה עשורים, ושהמקל זה יהיה ההצהרה הכי קטנה שלך. תמשיך עם המקל, ללכת זקוף בכל מקום, ו... עולם אותך. זהו, אוהבים אותך כמו שזה ככה, והרבה בריאות, כמו שאמרנו, והרבה מזל טוב. אני אוהבת לעבוד הבת שלך. מתגנב, מתגנב, ופותח דלתות, אל אושר קטן, אל אותו שיר ישן, שעובר אצלנו במשך דור. לסבא, מזל טוב למעודך ה-80, מאחל לך הרבה בריאות ואושר. תמיד שמח לבוא לפה לראות אתכם, גם לפעמים לבד, בדרך מהצבא לצבא. זהו, עכשיו גם שאני בקורס חופשים, זה נותן לי הרבה השראה ממך, ממה שסיפרת לי בעבר, בתקופה שלך בצבא. וזהו, שתמשיך להיות שמח ומזל טוב. אוהבים אותך. מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות. רסיסים של כוונה, עיגולים של אמונה, מתנות קטנות, מי שהוא שלח לי מתנות קטנות, כמו הכוח לקבל את מה שאין, את מה שיש, מה עוד אפשר כבר לבקש. מזל טוב לסבא ליום הולדת 80, שתמיד תהיה בריא. חזק עמודי. שתמיד תהיה בריא, ומזל טוב ליום הולדת 80. היי סבו, שיהיה לך המון מזל טוב, שתהיה מאושר ובריא ועד 120, ושתמשיך להגשים ולשאוף ולעשות הרבה כיף ולנצל את הזמן שיש לך עכשיו עם סבתא, ושיהיה לכם מלא מלא כיף ועוד הרבה שנים של עשייה, ורק טוב, אוהבת אותך ומתגעגעת ו... מזל טוב דני! לאבא, דני הגיבור שלנו. אנחנו רוצים לברך אותך ביום מרגש זה, בו נולדת. בשפע ברכות, אריכות ימים, בריאות טובה, אושר, שמחה ונחת. מאחלים לך שתמשיך בדרכך המיוחדת ומעוררת ההשראה, להיות חזק בגופך ובנפשך, להיות לכולנו אוזן קשבת ולייעץ בכל עניין, בכל עת.
תמיד חיפשת דרכים לשפר ולהשתפר, וכך גם עכשיו אתה מתמודד בגבורה, יחד עם אמא, עם מצב בריאותי מורכב. מאחלים לך שהרגל תמשיך להשתפר, ושתהנה מכל רגע בחיי החופש, איתך, יחד עם אמא. אוהבים אותך מאוד. אוהבים אותך מאוד. זה עוד יום שישי, מרפסת ועיתון, השמש כמו הדאגות לאט נמחקת. מנגינות פשוטות זוחלות מהחלון ושום שערה כבר לא תסתיר פה את השקט מתנות קטנות מישהו שלח לי מתנות קטנות רסיסים של כוונה עיגולים של אמונה מתנות קטנות מישהו שלח מתנות קטנות כמו הכוח לקבל את מה שאין את מה שיש מה עוד אפשר כבר לבקש סבא יקר אז דבר ראשון המון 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 מזל טוב ובריאות אני רוצה לאחל לך שתישאר כמו שאתה סבא אוהב והכי גבר בעולם ואני רוצה לומר לך דבר ראשון כל הכבוד על התהליך שעברת ועל השינוי שעברת ועל ההתגברות המהירה שעברת ועל הדרך שעשית בלי להתבחן ובלי איזה אפילו שעשית שינוי מטורף בחיים שלך מעבודה יומיומית 24/7 לעבודה קצת פחות אינטנסיבית והשינוי פאזה הזה זה משהו מאוד מאוד קשה לעשות, באמת גאה בך על, על המעבר המדהים הזה שעשית, באמת כל הכבוד. תמשיך להיות כזה סבא נהדר וכזה חבר טוב לסבתא ובעל טוב ואוהב ואני שמח לראות שאתם תמיד שמחים ביחד ונהנים ביחד. וזהו, אני מאחל לכם בריאות, שתמשיכו להיות מאושרים, שתמשיכו ליהנות מאיתנו, מקווה שאתם נהנים, בטח כן. ואני אוהב אותך. דני יקר, אני רוצה לברך אותך, קודם כל שתהיה בריא ותהיה שמח, ותראה את כל הטוב וכל השבט המדהים הזה שיצרתם אתה ודליה. ואני רוצה להגיד לך שאני מאושרת, שאני חלק מהמשפחה המדהימה הזאת. ואני מודה לך על הבן המקסים שהוא הבעל שלי, ועל כל הגיסים המקסימים וכל המשפחה המקסימה הזאת. ובאמת, אני מאוד אוהבת אותך, ומאוד מאוד מחכה ליום שבאמת התגשמו משאלותיך עם המקל הזה, זה מאוד מאוד קרוב, הרבה יותר מה שאתה חושב. ווואלה, פשוט לא לראות את המקל הזה. זהו, אתה הכי חשוב שאתה בדרך הנכונה, ואתה מוקף באהבה, והכל טוב, ואתה בריא, ולעוד המון המון שנים יפות. אוהבת אותך מאוד מאוד. והריח הזה ששורט לי את הלב מתגנב, מתגנב ופותח לטוב אל אושר קטן אל אותו שיר ישן שעובר אצלנו במשך דורות. אבא יקר ואהוב, אתה המגדלור שמנתב לי את הדרך. אני מזהה אצלך המון תכונות שהטמעת בי, כמו הידיים הטובות, החריצות, השקט שתמוע בך, הצניעות והענווה. אני רוצה להודות לך על כל העצות הטובות שנתת לי לאורך כל הדרך, קטנות כגדולות. אני זוכר את העצה שנתת לי שהתחלתי לעבוד באמינוגרף בתל אביב, שאמרת לי, שאמרתי לך, אבא, איך אני אסתדר בתל אביב? לא, אני לא מכיר את הדרכים, אני לא מכיר שום דבר. ואז אמרת לי, מה הבעיה? אם אתה נתקע, תפנה לנהג מונית, הוא בטוח ידע את הדרך.
והיום כל פעם שאני נכנס למונית, ואני רואה את הנהגי המוניות שמסתבכים עם הדרכים ועם הווייז, אני תמיד נזכר באותה עצה. אני רוצה לאחל לך שתהיה בריא ותהיה חזק, ותמשיך להוביל אותנו ולנתב לנו את הדרך. אני רוצה לאחל לך המון שנים ביחד עם אמא. אני מאוד מאוד אוהב אותך, ומאחל לך רק בריאות וכל טוב. משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דני יקירי, אני מאחלת לך ביום הולדתך ה-80 שתרגיש טוב, תהיה בריא, ונמשיך ליהנות ביחד עם כל המשפחה היפה שהקמנו, באהבה רבה ובדאגה, דליה. מי שהוא מוכר עומד מסתכל, אמצע הרחוב ומי שהוא אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצר, מה שהוא חדש מתחיל אצלי עכשיו. אני מרגיש לא רע, ואני מאחל לעצמי שאני ארגיש יותר טוב, כלומר שאני אתן במתנת המקל הזה למישהו אחר. משפחה, אני נהנה מאוד מהמשפחה, ממש משפחה לתפארת. אני לא יודע מה הייתי עושה בלעדי דליה, בכלל לאור מצבי, שהוא די מוגבל לכל מיני... לכל מיני דברים שאני צריך לעשות, עושה וצריך לעשות. ודליה ממש דואגת לכל הדברים האלה, ואני ממש אין מילים בפי איך להודות לה. משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו, באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומה גם יקרי בי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? תודה רבה לאלה שיזמו פה את האירוע הזה כאן, אני מאוד מודה להם, ואני מאחל לכולם שכולם יהיו בריאים, שכולנו נהיה תמיד ביחד, ושהכל יהיה טוב ויפה כמו שהיה עד עכשיו לפחות.